רסיסים. מעכשיו? כן. אתם יודעים, כשאתם עוד לא נולדתם, אז אני אספתי רסיסים. וואי, גם אני עכשיו עושה את זה. אבא, ראית? תראה, גם לפעמים פה. אז אנחנו, הרסיסים חתכו לנו לפעמים את הידיים, והיינו אוספים אותם, והיינו מתלהבים, והיינו הולכים, החברים היו משווים את הרסיסים, מי אסף יותר, גדולים, קטנים. מגולות. ואתם שוכחים, אני מקווה שאתם זוכרים שכל רסיס כזה יכול להרוג. כן. כי זה לא סתם צעצוע, כן? לגמרי. וואה, זה בית שקיבל פגיעה ישירה, ולפה אורן תמשיך. זה הבום ממש עצום, ממש ממש. האורות בבית נדלקו ונכבאו ממש מהזה, והבית רעד. הוא התחיל להילחד קצת. זה פעם ראשונה שלי. פעם ראשונה שהוא שמע משהו כזה. הוא קצת בכה. כן, הוא הרגיע. לא נורמה, זה רע לבכות, זה טוב לבכות. החלון של סבא נשבר, הגג שלו נזדק, הדלת, והאוטו הלך, כליל. הלך האוטו. הלך האוטו. הלך האוטו. נאוריי פרוספר ואורל עזרן הם דור שלישי לאספני רסיסים. בבית בקריית שמונה חלקיקי הקטיושות נפוצים עכשיו מאי פעם. שטיח. וגם פה. מונחת מפה לגג, יש גם רסיסים לפעמים בגג. והוא לצף את הגדר מכאן ועבר לכאן. זה המזל שלנו שלא נחת פה טיל. הבית של סבא פרוספר עזרן, ראש העיר המיתולוגי של קריית שמונה, חוטף לא מעט במלחמה, ובכל זאת אף אחד מבני המשפחה לא מעז לכבות את האור. שמענו הזעקה, רצנו מפה, נכנסנו, עוד לא הגענו לחדר הביטחון, זה התפוצץ. זאת אומרת, אם היינו מחכים פה עוד 5 שניות, 7 שניות, היינו הולכים. כל 2 בתים בממוצע פה, בלי להגיד רחובות ומספרים, נפלו פגזים די ישירים שפגעו. אתם משוגעים בעיניי. מסכנים את עצמכם ואת הילדים. כל אלה שמצילים את המדינה הזו הם משוגעים. אנחנו, ההורים שלנו שנשפחו פה, היו משוגעים. כולנו משוגעים. כל מדינת ישראל משוגעת. אתה יודע למה? הם חיים במזרח התיכון במקום שהם לא רצויים. הם מוקפים ערבים, ובתוכם יש ערבים שרוצים במותם. ואנחנו כולנו פה, ואנחנו המשוגעים שבמשוגעים, אבל אנחנו כאן. ובזכות זה, כל אלה שבורחים לאין שהוא במרכז הארץ חיים, בזכות משוגעים כמונו, שנשארים פה ולא נותנים לכבוש את המקום הזה. זה הבית שלי, שלי, שלי. חיזבאללה לא גירש אותי בפעמים הקודמות. אתה יודע מתי התחילה חיזבאללה, ב-69 התחילו לירות על העיר הזו. אף אחד לא יצליח לגרש אותי. תחושה של הציבור היא קשה. הציבור לא יעכל פגיעות בסדר גודל כזה בשום אופן ופנים. ומי שמנסה לפגוע בנו צריך פשוט לחסל אותו. ולרדוף אותו עד חורמה איפה שהוא יהיה, בלבנון, במקומות הכי רחוקים. כאן צריך להיות שקט גמור. בשנת 1983 הוא נבחר בפעם הראשונה לראשות העיר קריית שמונה, ואז שוב ושוב, עד שהפך לדמות אולי המזוהה ביותר עם העיר. זה הג'ינגל של הבחירות שלי שהיה פעם. פעם היינו עושים את זה בקלטות כאלה ומפזרים אותן. לא היה לא יוטיוב ולא היו וואטסאפים ולא היה שום דבר. פרוספר עזרן, החלטה נכונה. פרוספר עזרן, ניסיון וחוכמה. בואו נמשיך, הנהגה בטוחה. פרוספר עזרן עם קריית שמונה. הייתי בשנים הקריטיות ביותר בקריית שמונה, בשנת 83 עד 97, עד קצת אחרי אסון המסוקים. בשנים הללו תפקדתי כשאני אף פעם לא יודע אם אני ראש עיר או אני מפקד מוצב. אומרים לי, למה אני לא עוזב פה? לאן אתה רוצה שאני אעזוב? לנתניה? לכפר סבא? שתוך 2 דקות יכולים לעבור את הפסי הרכבת שלהם ולשחוט אותי? אני חושב שכל אלה שהיו בממשלה, ב-20 שנים האחרונות אשמים במה שקרה לנו. גם נתניהו? בוודאי. כולם אשמים במה שקרה לנו. אני כולי תוסס על זה שאנחנו לא מריחים את הסכנות בזמן, רואים אותם בעליל, הן מדברות אלינו, אומרות לנו, אני בא להרוג אותך, ואתה לא עושה להם שום דבר. זה מה שהורג אותי. המדינה הזו רואה את המוות מול העיניים שלה, ולא עושה נגדו כלום. היא מחכה לעלות על יצועה, שיבוא ישחטו אותם שם.
כמו ששחטו את החיילים בדרום. העיר הזאת מופקרת, יום, יום, שנה, שנה. אין פה שירותי רפואה, אין פה שום דבר. עברנו את פרעה, נעבור גם את נתניהו. כן, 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 אנחנו נעבור אותו. נתניהו הוא לא אלוהים, והוא לא יישאר לעולמי עד. אבל צריך לטפח אנשים מתוך המדינה שיחליפו אותו. פרוספר כועס. תומך הליכוד הנלהב שמעולם לא עזב את קריית שמונה, רואה אותה עכשיו סופגת אש ועולה בלהבות, והסבלנות שלו פוקעת. מה הרגשת כשראית את העיר נשרפת בשבוע שעבר? הרגשתי רע מאוד. רע מאוד, רע מאוד. דרך אגב, השרפה התחילה יום לפני זה, בלילה התחילה. ואני ראיתי אותה מפה, ראיתי אותה מתחת למרגליות, מדורה די גדולה, ואמרתי, זה יגמרו אותה עוד הלילה, לא ילכו לישון. וזה התפתח לשלושה ימים. מה אתה מרגיש כשיש אזעקות או טילים? קצת פחד שלא יפגע לנו בבית. כי גם יש לנו טוקים, ואני כבר איתם מגיל 7. ולא בא לי שהם ייפגעו. זה גורדן שעושה את שלכם, ויש פה עוד כמה. מגידורו לבן עם עיניים אבנות. יש הזקה, חבר'ה. הזקה, הזקה. הזקות עכשיו בלי הפסקה, היו כמה דקות רק הזקות. רגילים. לא מרגיש אותך, אה? 8 חודשים, זה השגרה. לא מרגיש אתכם, אה? לא. מה שלומך? אוריה, חיים שלי. בימים יפים פוליטיקאים אוהבים מאוד את הפלאפל של האמר, אבל עכשיו הם לא מתקרבים. הם יודעים לבוא להצטלם איתך כשהם פה. לפני בחירות, כן. אבל אין אבוד, אבוד, קריית שמונה חרם. דבר כזה יפה. תסתכל מסתכל, אתה גדלת פה גם. המצב על הפנים, שימון. מי אתה רואה פה? מה זה, אין ניר. רק ציפורים, עורבים, עושים טובה שהם עושים רעש כדי להחיות קצת העסק. מה זה הדבר? לא. אתה יודע שאני גם... מה שכואב זה ש30% לא יחזרו אלה. לא יחזרו. יותר מ30%. היום ראש הממשלה שלנו בצפון הוא נסראללה. אצל השכנה כל הפיח. ובמונה לי למעלה. נריח. וואי, וואי, וואי. אז הבית שלך היה בעצם בסכנה? כן. ממש הגיע... געש פה עד פה. הכי קרוב שאפשר. שמעון, לאן אתה לוקח אותנו? קצה השכונה, נראות לכם את הבמה, את השריפה. שמעון, אני רואה בטלוויזיה את קריית שמונה נשרפת. אמרתי, זהו, הבתים... נכון. ואם הבית של ההורים שלי לא יישרף בפעם הזאת, אמרתי, יישרף בפעם הבאה. מקווה שלא. אבל אם זה ימשיך, זה המציאות. ראינו אותי לפני איזה חצי שנה. רשת זרה, אחרי יומיים. אני מופיע בן מנר. מדבר בן מנר, תרגמו אותי, אני כאילו אני מדבר בערבית. ושמו על העיגול, עם נשק. איך הרגשת עם זה? באותו רגע פחדתי, אבל אחר כך זה עבר. איפה אתה רואה עץ תאנה באמצע שכונה בחוץ? אפשר לאכול אותן? בטח. כן, לא רכות, אבל... מה אתה אומר? אבל התאנים לא טובות עדיין. עוד לא טובות, לא בשלות. אולי כשנחזור לקריית שמונה. בעזרת השם, כמה שיותר קרוב. יש לנו הרבה בתים שנפגעו ברחוב האצל. נסע לכיוון האצל בימת תל חי, שם נוכל לראות תצפית לתוך כל השריפות. היו להבות פה של 20-25 מטר להבות, כל העצים פה נדלקו. מה, ואתה עם מטף, עם מה אתה? אנחנו עם גור כיבוי. מנסים מה שנקרא כמה שאפשר לחבות. נכון, זה לא קבעית, אבל כל ליטר מים פה היה חשוב, וממש נלחמנו פה בשביל שנצליח לקבות מה שאפשר. תראה, אני רואה עדיין עשן שם. כן, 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 חיובי, חיובי. עדיין החלקים בער עדיין דלוקים, לא הכל יצטרך להתקבות. הגעתי לבית חולים בלי אוויר, אבל כולי עם אושר, שצריכנו פה להציל מישהי מבוגרת שכמעט נלכדה בלהבות. ופה אנחנו נמשיך לגדל את הילדים שלנו, ופה אנחנו נמשיך להיות עד סוף ימינו. כן? כן.
בית לא עוזבים, ומפה לא זזים, ועליו נלחמים ועליו שומרים.